אהלן חברים וחברות מעניינים, כאן יגן, אני מקווה שאצלכם הכל טוב. אם אני רוצה לדבר איתכם על סינכרון תיקיות בלייטרום. אחרי שהבאנו תמונות ללייטרום, התיקייה עצמה מופיעה בלשונית פולדר תחת המודול לייברי. עכשיו במצב שכמו שאתם רואים כרגע כאן בתיקייה פוטוז, יש 28 תמונות. בפועל, על הדסקטופ, באותה תיקייה פוטוז, יש לי יותר מ-28 תמונות, וגם אני הסרתי חלק מהתמונות שבתיקייה פוטוז, והם נשארו לי כאן בתוך לייטרום. אני רוצה עכשיו לבצע סינכרון ולעדכן את התיקייה שבתוך לייטרום, אז מה שאני צריך לעשות זה פשוט להקליק קליק ימני, ולבחור באפשרות Synchronize Folder. האפשרות סינכרון התיקייה בלייטרום, תגרום ללייטרום להקפיץ את החלון הזה ולהציג לנו את מספר התמונות שחסרות כרגע בלייטרום והן מופיעות בתיקייה על הדסטופ. כמו שאתם רואים כאן כתוב 34 תמונות. ו-Remove Missing Photos from Catalog, יש לי פה 4 במספר. זאת אומרת ש-4 תמונות לייטרום תסיר מהקטלוג, כי מחקתי אותם מהתיקייה עצמה, והיא תייבא 34 תמונות חדשות. אם אני אשאיר את ה-V הזה ב-Show Import Dialog Before Importing, מה שיקרה זה שלייטרום תקפיץ את חלון היבוא, היא תאפשר לי לבחור את התמונות שאני רוצה לייבא אל התיקייה פוטוז, ובעצם אם אני אבטל את זה, לייטרום פשוט תייבא. עכשיו, בגלל שאנחנו כבר יודעים איך תהליך היבוא קורה, ובגלל שאני יודע איזה תמונות יש לי שם בתיקייה על הדסקטופ, אני לא חייב ללחוץ על השואו, אבל אם אני רוצה לבחור את התמונות אז אני אשאיר. אני יכול לבטל או להשאיר את הרימוב, אני לחץ כאן Synchronize. מה שיקרה זה שלייטרום, כמו שאתם רואים, מקפיצה את חלון היבוא. בחלון היבוא תהיה לי את האפשרות לבחור את התמונות שאני רוצה לייבא. במקרה הזה אני רוצה לייבא את כולם. אני אוודא שאני נמצא ב-Embedded, אני אוודא שזה פעיל. כל השאר נמצא במצב הזה, כמובן שנמצא בעד, וברגע שאני לחץ על אימפורט, לייטרום תבצע את היבוא, ותפתח לי כאן מערך של תיקיות כפי שנמצאות, כמו שנמצאות בתיקייה פוטוז מלכתחילה. ככה עושים סינכרון תיקייה, וככה זה מה שמעדכן בעצם את התיקייה. קחו בחשבון שזה, כמו שאתם רואים, מעדכן גם תמונות שהן JPEG. ככה שאם אנחנו ייבאנו או ייצאנו לאותה תיקייה תמונות, זה יכניס לנו גם תמונות JPEG, זה משהו שאנחנו חשוב לדעת את זה. חוץ מזה, כל השאר, הכל בסדר. זה הכל חברים, קצר ולעניין. תודה רבה שהייתם איתי. אם המדריך הזה עזר לכם, אני מזמין אתכם לתת לייק למדריך עצמו, ולכתוב לי גם בתגובה מה הדבר הבא שתרצו לראות. אתם מוזמנים להצטרף לקהילת הפייסבוק שלי, Lightroom Tips, ולהירשם כמנויים לערוץ היוטיוב שלי. אנחנו גם נמצאים בטלגרם, אפילו יש רשימת תפוצה למייל למי שגם מעדיף את זה. בכל מקרה אני מצרף את הלינקים הרלוונטיים בתגובה הראשונה. אני הייתי יגל, נתראה בסרטונים הבאים.